יש דבר שנקרא מיפויים. מיפוי זה תמיד לצורך משהו, כן? כשאתה עושה מפה, אתה צריך כדי להתמצות באזור מסוים, אתה צריך אותו לצרכים מסוימים. כשאתה פלוגה, הצרכים שאתה ישר חושב עליהם זה צרכים צבאיים. אם מישהו נכנס לבית, אתה יודע בדיוק איזה בית, ומה יש בבית, ואז, וכמה כניסות יש לבית, הגיאוגרפיה של הבית והכל. ואז לאט לאט זה נכנסו דברים בנוסף לצרכים הבסיסיים שהמפה אמורה לשרת אותך, שאני עוד מעט ארחיב עליהם. אז המיפוי בעצם הוא מונחת כאילו מהמפקדים. נראה לי שזה או מהמודיעין של החטיבה או מהפלוגה אפילו, אני לא יודע לאיזה רמה זה מגיע. מה שאני כן יודע שזה כל פעם חזר על עצמו, וזה חלק מאוד אינטגרלי מהסיפור הזה. זה, המיפוי כל הזמן חוזר עצמו. מה בעצם אתה ממפה? זה לא שאין מפות של השכונה, אבל אתה ממפה כל בית. זאת אומרת, אתה חייל, אנחנו חיילים, אנחנו יכולים להיכנס לתוך הבית, ומה שהתצלום אוויר לא רואה, אנחנו יכולים לכתוב בתיק של הבית כביכול. זה המיפוי. ואתה נכנס לשם יום אחד, אתה נכנס, רושם כמה כניסות, כמה יציאות, אם זה יש יציאה לגג, אם יש כניסה למרתף, כמה חלונות, ויוצא וממשיך לבית הבא. ככה כל היום שלך נראה. ואז זה משתכלל. אתה אומר, המפקד בא ויום אחרי זה ואומר, טוב, אנחנו צריכים עוד פרטים. בוא נרשום עכשיו כמה אנשים יש בבית. אז אתה נכנס שוב פעם לאותם בתים, ורושם כמה אנשים יש באותו בית. לפעמים זה גם בתים שונים, ואתה מתחיל נוהל חדש, משכלל את הנוהל. רושם כמה כניסות, כמה יציאות, כמה חלונות, וכמה אנשים יש בבית. ואז המפקד כאילו אומר, זה לא מספיק. זאת אומרת, יש פה כבר אלמנט של לשכלל יתר על המידה. אתה עוד מתראה מה אני מתכוון. נכנסים לבית, ועכשיו רושמים גם את המספרי טלפון בנוסף לכל הדברים. כניסות, יציאות, חלונות, כמה אנשים, ומספרי טלפון שלהם. הגענו לשלב מסוים, וזה נראה לי היה השיא, שעמדנו את האנשים על הקיר וצילנו עם מצלמת סטילס את האנשים עצמם. עכשיו כשאני אומר לך את זה, אתה בטח חושב, זה בטח מגיע לאיזה תיק כל כך עבה כאילו שנמצא במודיעין החטיבתי, שום דבר. אני לא חושב ששום מידע כאילו של המיפוי עבר אי פעם יותר גבוה. זאת אומרת, אני לא זוכר שהעברנו את התמונות מהמצלמה, ואני לא זוכר שהמצלמה הזאת הייתה כל הזמן. זאת אומרת, פתאום נוספים לך כמו במחשב שאתה רוצה לעדכן תוכנה, אז יש לך כל מיני עדכונים, אז ככה זה היה המשימה הזאת, מלאה עדכונים. אני לא אגיד לך שלהיכנס למישהו הביתה באופן די קבוע ולמפות אזור שכבר מופה לפני חודש, זה לא חדירה לפרטיות, ברור שזה כן, אבל אתה כבר נכנס יותר ויותר ויותר, וזה אין משהו שעוצר אותך, זה לשיקול המפקד בשטח שהוא קצין, שיקול שלו לגמרי. אין חוקיות.